מקום בלב. כתבה ריקי זקן. יש לי מקום בלב לכל מי שאני אוהב. כי יש לי לב גדול ורחב המכיל את כל מי שאוהב. לפעמים אני צוחק בלב כאשר עליהם אני חושב. לפעמים צוחק בקול רם כאשר אני מספר להם שאני אוהב אותם. יש לי בלב כיסא גדול, מכובד ועתיק, עליו אני יושב, על הלב שלי מחליט. מי נכנס, מי יוצא, מי רק צופה, למי יש מקום שם לתמיד. בליבי אני מחליט. יש לי מקום בלב לכל מי שאני אוהב.